להיכנס גם לזילו לראות את זה דרך אגב. מגניב. את מה לראות? אנחנו נבדוק את הנושא הזה, כי הרבה בתים יש להם בעצם בנייה בסיסית, ויש אדישנים שעושים תוספות. נכון. אתם יכולים לראות את זה בבית הזה אפילו. יכול לראות את החלק התחתון, פה קשה לראות את זה אולי במצלמה, אבל הוא בנוי מלא שונים. בגלל הצבעים, כן, הצבעים כאילו נראים אותו דבר, אבל... הנה, בוא נראה את זה בבית ליד, תסתכל. אתה רואה, יש לך בנייה של הבית, אתה רואים את הלבנים, ויש לו אדישן. נכון. זו תוספת בעצם. אתה רואה גם שזה חורג, הרבה פעמים עושים חיזוקים של עץ בשביל האדישנים, אתם יכולים לראות, הנה עוד בתים, כל השכונה פה זה עם אדישנים, אבל אפשר להיכנס ולראות אם באיזשהו שלב עשו אדישנים לכל הבתים פה. פה גם רואים את זה. נכון, אפשר לראות את זה גם בקאונטי, לא? אתם מקבלים, כן, בדיוק, מקבלים מישורים, אז זה רשום. אתה רואה, פה זה בית שלא, אין לו אדישן. נכון. פה זה בית שאין לו אדישן. אופ. פה זה בית שיש לו אדישן. נכון. ביקשו, ביקשו פרמיטים. פה אתה רואה את זה ממש, כאילו כן, ברור, כן, לגמרי. כאילו אין קשר. מה שמדהים פה זה שאפשר לראות, זה שכנראה שמישהו ביקש פרמיט, קיבל אישור, האחרים ראו. אמרו גם אנחנו רוצים. יאללה, גם אנחנו רוצים, והתחילו לעשות. בוא נחגוג. כן. מה שטוב זה שבגרינסבורו במקרה הזה, בגלל הסיטואציה כרגע, בגלל שהעיר בפיתוח, נכון. אז מאשרים מאוד מאוד מהר את הפרמיטים. אנחנו נגיע גם למקומות שבהם לוקח יותר זמן. יאללה. יאללה ביי.